תבוא. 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 יופי. ורגליים. רגליים. מצוין. והולכים. רגליים. שימי רגליים. מעולה. ואחורה. היי, טובה. טובה. יופי. רגליים. מעולה. יופי. יפה מאוד. וקדימה. טוב. יפה. כל הכבוד. וסיבוב. בואי. קדימה. חופשי. דלי, סיבוב. בואי. סיבוב. נו. יפה. כל הכבוד. אוקיי. בואי. בואי. אוקיי. אחורה. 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 יופי. טוב. אחורה. אחורה. מצוין. כל הכבוד. סיימנו.